סמוך לקיבוץ בערי נמצאת שמורת ביטרונות בערי באגן נחל סחף. המילה ביטרונות מופיעה פעם אחת בתנ״ך בספר שמואל ב'. ואבנר ואנשיו הלכו בערבה כל הלילה ההוא, ויעברו את הירדן, וילכו כל הביטרון, ויבואו מחניים. הביטרונות הם סוג של צורת נוף, אזור המחורץ על ידי גאיות וערוצי נחלים הנוצרים ממי גשמים. באביב יש בשמורה פריחה מריבה של כלנית מצויה, עירית גדולה, זהבית השלוחות, חצב מצוי ואירוס ארץ ישראלי. אפי מספר על הפריחה האדומה. סדר הופעת האדומים בטבע הוא, אם תזכור את המילה כנף, שזה כלנית, נורית וברק. והסיפור הוא שהיו שלוש בנות שהלכו לנשף והם רצו לבוא שלושתן את השמלה האדומה, אז היא אמרה לגדולה, את תשים מסביבך ענק לבן, אז תהיי כלנית. הנורית תלבש שמלה אדומה וכתיפתית יותר, בלי כלום, אז העלים של הנורית הם יותר כתיפתיים ועבים, והפרגית תשים עגילים שלא עגילים, אלא ענק שחור עם חרוזים שחורים. וככה מזהים. עכשיו, מה השם כלנית? יש לה את הלבן סביב העלי כותרת, עליה, איך זה, האבקנים. כמו קלה. והיא כמו קלה. מלבד הדבורים ושאר מיני החרקים הנהנים משפע הצמחייה, ראינו גם את דובוני הקורים. מתחת לרשת הסוואה המגינה עליהם חיים מאות זחלים שבסופו של תהליך יהפכו לפרפרים. כשנשר כעלה לצילומי האוויר נקלטה בעדשת המצלמה קבוצה שהזכירה את יציאת מצרים. בראש הולך משה רבנו המזוקן עם מקל ביד, ואחריו מסתרך עם ישראל. הדרך מנוקדת בקלניות שבשל צבען האדום בולטות בנוף. נשר כנכנס לסחרור ממרבדי הכלניות ביער שוקדה. מרבדי הכלניות הכניסו לאווירה רומנטית את איציק וכוחי. גם שלמה נפעם ולקח על עצמו את תפקיד הבימאי. חץ שחור הוא אתר למורשת הקרב של הצנחנים בתקופת פעולות התגמול.
לעזור לך. תצפית נוספת אליה עלינו היא על שמו של אסף סיבוני, זיכרונו לברכה, שנפל באסון המסוקים בשאר ישוב. מן האתר יש תצפית על רצועת עזה. מהתצפית ניתן לראות את עבודות האפר שמבצע צה"ל כמחסום למנהרות החמאס.